טוב, אנחנו נדבר על גיזום בונה עץ זית. גיזום נכון, איך אני ניגש אל העץ, על מה אני מסתכל ומה אני רוצה לעשות בעצם כדי ששנה הבאה יהיה לי שפע של פרי ועץ בריא לאורך שנים. אז דבר ראשון שאני מתחשב בעץ זה בעצם להסתכל על כל הצפיפות שנוצרה לו, כל ההלוואה הזו. אתם רואים? כל העץ פה נהיה צפוף וגדול ועגול, וזה משהו שהוא לא חיובי לי ברמת העץ לצמיחה של פרי מרובה. בגדול מה שצריך לקרות זה המון חדירה של אוויר ואור לתוך חלקי העץ, ואז באיזשהו תהליך טבעי העץ יכול לעשות את הפוטוסינתזה שלו ולייצר פירות מהפרחים. אז בגדול זה מה שאני מתחשב בו, אני רוצה לרווח את הצפיפות הזו. אז ברגע שאני מתחיל לגזום את העץ, אני מתוך ענפי השלד שלו מחפש את הענפים שהצטלבו נגדי אחד בתוך השני, וגוזם אותם ובעצם פותח את הענפים המרכזיים לכל כיוון. זהו, בואו נתחיל ונראה מה קורה עם הגיזום. פה אני רואה המון צפיפות, וככה, בלי לפחד, פשוט מרווח. תראו, מה שעשיתי כרגע זה לקחתי פה את הענף המרכזי שמוביל שם, כל הענפים החזירים שגדלו באמצע עקב גיזומים קודמים ויצרו צפיפות, פשוט גוזם אותם עד לתחילת הענף. אוקיי? עוד לדוגמה, אני רואה דברים, ענפים קטנים וצפופים כאלה, גוזם אותם, לא מפחד, אין מה לפחד. אני בעצם רוצה שיווצר לי פה אוויר וחדירה של אור, אני רוצה לפתוח את הענפים המצטלבים, אני לא מפחד לגזום אותם, כי עד שנה הבאה העץ יעשה את שלו ויגדל ויגדל את העלים האלה שגזמתי פי 2. אז אחרי שפתחתי קצת מבפנים, אני זז החוצה ומסתכל מרחוק. רוצה להבין מה יצרתי פה. אני עדיין רואה פה מקבץ של צפיפות בחלק הזה, ואני גם רוצה לפתוח את זה. ניגש לתחילת הענף, לא מפחד. פשוט פותח את הצפיפות. אוקיי? יוצא החוצה שוב ומסתכל. אתה רואה מה יצרתי פה. עכשיו אני קולט, יש לי פה ענף שעדיין נותן בפנים באמצע איזושהי צפיפות, אז אני אוריד גם אותו, הענף הזה. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים להבחין, אנחנו
יכולים ממש לראות מה שנוצר פה. ממש פתיחה. כל הענפים שהצטלבו ועשו סבך, פתחתי אותם, ניקיתי אותם, ואז אתם כבר יכולים לראות בבירור שיש ענף שהולך לפיצול הזה ימינה, ויש ענף שהולך לפיצול הזה שמאלה, ובאמצע יש לי אוויר. ואפילו אני עוד ממשיך ופותח את הענפים האלה שעדיין יוצרים הצטלבות. כל זה, הפתיחה הזו תשפיע לי ב-80% על המשך מתן פרי בשנה הבאה. ממש ככה. אם לא עושים את זה בצורה הזו, הכמויות משמעותיות של כמה הפרי יכול לצמוח על העץ. אוקיי? אז ככה אני עובר על כל העץ מכל הממדיות שבו. זאת אומרת, התחלתי פה בצד החלק הקדמי, אני הולך לחלק הדרומי, אחר כך אני אעבור מאחוריו, אני אעבור את כל סביב העץ, כל פעם יפתח ויצא החוצה להבחין כמה נפתח לי, כמה אור ואוויר פתחתי. אוקיי? זו השיטה, זה הדרך. וככה מבצעים את הגיזום בצורה הנכונה ביותר לעץ זית.